אנחנו ברשותכם נתחיל את השיעור, כן? כן. אז אנחנו נלמד בתורה 190 קוף צדיק במאמר 190, או שכתוב שם קוף צדיק. ויענו כל העם. הנה, זהו. אילו פרשיות, הייתי מגדיר את זה שכל דרשן היה מאחל לעצמו שיגיע התור שלו בפרשיות האלו, שיש מלא לדבר מזה. אבל היות ועסוקים כל אחד במה שעשו, כזה טוב לפחות שקבענו איזה שעה מסוימת במשך השבוע, ונתמקד בעניין אחד, ואם נמצא אותו וניקח את הלימודים, מה שאפשר לקחת מזה, ובעזרת השם בתקווה ששנה הבאה ניקח עוד איזה נושא של הפרשה ונפתח אותו, ונמשיך לעבוד את השם על פי אותם נושאים, ונקווה שככה עד שאנחנו נגיע, שנהיה אנשים שלמים. אז רבנו מתמקד בפסוק, בקטע של מתן תורה. כתוב ככה שהקדוש ברוך הוא מעביר למשה, וכפי שחז"ל מסבירים את זה יותר רחב, שהקדוש ברוך הוא חזר על כל אומה ואומה ושאל אותה. הקדוש ברוך הוא מוכן לתת תורה לאיזושהי אומה, מי האומה שרוצה לקבל אותה? אז כתוב במדרש, מובא שכל האומות סירבו מהטעמים שלהם. עם ישראל, כשבאו לשאול את עם ישראל, אז עם ישראל אמר, ויענו כולם יחדיו ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. לא נכנסו לאיזשהו פרט מהפרטים לברר, מתאים להם, לא מתאים להם. הבינו על ידי כל ההתגלות שהיה להם בתקופת 10 מכות שהם היו עוד במצרים, בפרט במכת בכורות, ואחר כך ביציאה ממצרים, עברו את הים, את כל הניסים האלו, וצריכים לקחת בחשבון שאז כבר היה להם גם את המן והסלב, הם ראו לחם מן השמיים, איך שיורד, דברים מפליאים. אז היה אצלם פשוט שאם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת תורה, זה רק טוב, זה רק תורה, איך אומרים, באמת שהיא טובה לאנושות. אז אמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. דרך אגב, בגמרא אנחנו מוצאים לשון, שהגמרא מביא איזשהו פסוק, אז הגמרא נוקטת בלשון רחמנה, רחמנה אמר. הפירוש בתורה כתוב כך וכך. אז אנחנו רואים שחז"ל מגדירים לנו מה זה תורה. תורה זה רחמנה. מה הפירוש רחמנה בארמית? מלשון רחמנות. שכל התורה זה חתיכת רחמנות אחת גדולה. בשביל האנושות לתת להם את הדרך החיים, שלא ישגו ושלא יעשו טעויות במהלך החיים. כי בדרך כלל הולך כך, הבן אדם מתחלק הרי החיים שלו לכמה שלבים. יש להם מהילדות, ואחר כך יש מהנערות, ואחר כך מהבגרות, ואחר כך מהזקנה, תקופת העמידה והזקנה, ככה זה מוגדר. אז במי הילדות והנערות הרי לא רוצים ללמוד שום דבר, חושבים שאנחנו יכולים את הכל לבד. במי הבגרות גם כן סובלים הרבה תקופה ארוכה מהחלק הזה. אחר כך לעת עמידה וזקנה, שבן אדם כבר מתחיל להבין איזשהו עניין,
והוא יודע כבר שהוא עשה כבר את כל הטעויות בחיים, והוא כבר רוצה להתחיל ללכת לכיוון הטוב, אז הוא רואה את עצמו, מסתכל בתעודת זהות שלו, ורוב החיים שלו כבר עברו וחלפו, ומה הוא ילך עכשיו להשתנות וכמה הוא כבר יספיק. בגלל זה התורה אומרת לנו מראש, קחו לכם את הדרך הזה, תלכו בדרך כזה שאתם לא יהיה לכם טעויות. ואם יש טעויות באיזשהו שלב, יש על פי התורה איך אפשר לתקן את זה. זה נקרא רחמנה. זה חתיכת רחמנות אחת גדולה על כל היקום. שעל ידי התורה, מה פירוש? הבן אדם, אם הוא מסתכל דרך התורה על כל דבר ודבר, מכל הבריאה כולה, אז הוא רואה את המסר הנכון, מה שהקדוש ברוך הוא ברא את זה, בשביל שהוא ישמע ויבין מה הקדוש ברוך הוא רצה ממנו, בשביל מה הוא ברא את זה. אם כן, עם ישראל נעמד בהר סיני וצועק, כל אשר דיבר השם נעשה. אם תסתכלו בספר, אז אנחנו רואים את ההמשך של הפסוק, וישב משה את דברי העם אל השם. משה אומר לקדוש ברוך הוא שהעם אמר נעשה. אחר כך יש עוד פסוק, ויאמר השם אל משה, הנני אנוכי בא אליך בהר הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ככה אומר הקדוש ברוך הוא, אני בא אליך בתוך הענן, בעבור שהעם ישמע איך שאני מדבר אליך, ומילא הם גם בך יאמינו לעולם. אז הפסוק השלישי אומר, ויגד משה את דברי העם אל השם. שמשה עוד פעם אומר לקדוש ברוך הוא את דברי העם. שואל רבי נחמן, והוא תמוה ונפלא, מה הם דברי העם שנית שעליהם נאמר ויגד משה את דברי העם? כי לא נמצא בכתוב שום מענה ודברים שהשיבו העם שנית אחר מענה הראשון. הם פעם אחת רק אמרו למשה, כל אשר דיבר השם נעשה. למה משה מעביר פעמיים את המסר של עם ישראל לקדוש ברוך הוא? עוד שואל רבינו, בפעם הראשון משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, כל אשר דיבר השם נעשה, אז כתוב וישב משה את דברי העם אל השם. ובפעם השני כתוב ויגד משה את דברי העם אל השם. למה השינוי הלשון הזה? למעשה התורה הזו רבי נחמן אמר בזמן שהוא נפגש עם יהודי שהוא היה גאון, היה ראש מאוד חריף. אז רבי נחמן אמר לו, אם אתה כזה מפולפל, בוא אני אגיד לך תורה דרך פלפול. אז רבי נחמן אמר לו את התורה, וזה מאוד מצא חן בעיניו. אז רבי נחמן מסביר על פי זה. אז השאלה היא ברור, כן, שמשה רבינו, הקדוש ברוך הוא שולח שדר למשה לעם, ומשה מחזיר תשובה מהעם. אחר כך אומר הקדוש ברוך הוא איזושהי הוראה למשה רבינו עצמו, ועוד פעם כתוב שמשה רבינו מעביר תשובה לשם יתברך. אז השאלה היא, איזה תשובה משה רבינו מעביר עוד פעם לשם יתברך, שאנחנו לא מוצאים שהוא שאל את מישהו שהוא צריך להחזיר תשובה. והשאלה הצדדית, מה השינוי בין וישב לויגד? אז נסתכל בפנים, נראה איך שרבינו מסביר את העניין. אך דע, כי ישראל טענו ואמרו על מה שאמר להם משה לקבל את התורה. ענו הם, כל אשר דבר השם נעשה. מה הפירוש? כלומר, כל אשר ידבר השם אנחנו מוכרחים לעשות. כי מאחר שיצא דיבור מפי השם לעשות זאת המצווה, הרי אין שום בחירה. והרי אנו מוכרחים במעשינו.
אנחנו בהכרח נעשה את זה, ולא על פי בחירה. וזה, כל אשר דיבר השם נעשה בוודאי. מה? כי אין שום בחירה לעשות, שלא לעשות, מאחר שיצא מפי השם. הכוונה היא ככה, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר משהו, אז לא שייך שהבן אדם יעשה אחרת. הדוגמה הפשוטה, נראה לכם אצל בלעם. הקדוש ברוך הוא, בטח כולם זוכרים את הסיפור עם בלעם. בלעם רוצה ללכת עם שרי בלק. הקדוש ברוך הוא מסרב לו, אחר כך הוא כן נתן לו ללכת. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תלך, אבל לדבר, אתה תדבר מה שאני אגיד לך. ולא היה לו אפילו בחירה. ניתן לכם עוד דוגמה. אצל אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, מעץ הדעת לא תאכל. ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תאכל מעץ הדעת, לא היה לו בחירה. וזה הקדוש ברוך הוא הרי לא רצה שלא יהיה לו בחירה, אז הקדוש ברוך הוא היה צריך להשלים לו את המשפט, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. זאת אומרת, כשיש לו כן אפשרות לאכול, אבל הוא ימות אחר כך. הכוונה היא, כשהקדוש ברוך הוא אומר משהו, זה המציאות. הרי אנחנו קוראים בכל דבר, בדבר השם שמיים נעשו. היום השמיים אין לו בחירה להתבטל. הוא מציאות, למה? כי היה דיבור של השם שזה יהיה, אז הוא חי וקיים לנצח. לא שייך אחרת. אותו דבר מסביר רבינו, שעם ישראל טענו, הקדוש ברוך הוא אומר, רוצה לתת לנו תורה, ואנחנו נשמע את זה מפי השם יתברך, אז אין לנו בחירה, אז מה עשינו? כל העניין של המצוות זה בשביל לבחור בטוב. זאת אומרת, בן אדם יכול לעשות אחרת, אבל יש לו תורה שרוצה לציית בכל התורה, בכל השם יתברך. אז הוא צריך איזושהי בחירה. ברגע שאין לו בחירה, אז מה יש לו לעשות בתפקיד בעולם הזה? כי הרי צריכים לדעת, מלאכים אין להם בחירה. אבל מזה הקדוש ברוך הוא עוד לא הסתפק שהוא ברא את הבריאה עם מלאכים. אף על פי שמלאכים מדובר בהמון מלאכים שאומרים שירה, ופעם דיברנו מזה, אי אפשר לתאר מה זה לראות גדוד של איזה 1,000,000 מלאכים, וצריכים להבין מה זה מלאך. מלאך זה שליש עולם. אתה יודע מה זה שליש עולם? כשהוא פורס את הכנפיים שלו, הוא ממש מכסה את העולם. גדוד כזה של 1,000,000 מלאכים כאלו, שהם מתרוממים, ואומרים שירה, קדוש קדוש, איזה צלילים יוצא מהם, איזה קולות, שאיך אומרים, מי ששומע את זה, הרי חילו רעדה תופס אותו מרוב שהם רואים איך שהם שרים לשם יתברך, ומשבחים את הקדוש ברוך הוא. ומזה הקדוש ברוך הוא לא הסתפק. הוא רק עד שברא את האדם. והמלאכים הרי כתרגו לא לברוא את הבן אדם. מכל מיני סיבות שאולי בהזדמנות אחרת נדבר מזה. והקדוש ברוך אמר לו, אין לי חפץ בכם, בלי הבן אדם. עד שהקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם עם הבחירה, שהוא כן עושה, הוא רוצה, הוא עושה, הוא לא רוצה, הוא לא עושה. וכשהבן אדם הקטנצ'יק הזה, בוא נדמיין לעצמנו שאנחנו בוחרים במשהו טוב, זה הנחת רוח שהשם יתברך. והקדוש ברוך הוא מתגאה לכל המלאכים ואומר להם, בואו תראו איזה בריאה שיש לי, איזה קטנצ'יק כזה, חלש כמו פחות מזבוב אפילו. והוא הולך ומסכים לעשות רצון קוני. הקדוש ברוך הוא מתגאה לו, וכל המלאכים מסתכלים ומקנאים בבן אדם שרוצים לשרוף אותו בהבל פה שלהם. וכך הקדוש ברוך הוא מגן על עם ישראל, גם כמאילו המלאכים. והקדוש ברוך הוא יש לו נחת רוח כזה. עם ישראל ידעו מזה, אז שאלו את השאלה, אם אנחנו נשמע מהשם יתברך, אז אין לנו בחירה. אז שמה כל הבריאה הזו? עם כל הבריאה, העולם הזה וכל העולמות. זה הפירוש, אם אנחנו מסתכל בפסוק, ויענו כל העם יחדו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה, שזה מה שעם ישראל. הם אמרו, כל אשר דיבר השם נעשה. אם אנחנו נשמע מאת השם יתברך.
על זה באה התשובה, נראה בהמשך. מיד השיב לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה, הנה אנוכי בא אליך דייקה בהר הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך דייקה. מה הפירוש? היינו, שלא אדבר הדיברות רק עמך לבד, כמו שכתוב, אנוכי השם אלוקיך, שהקדוש ברוך הוא דיבר את זה באופן פרטי, הוא אמר את זה למשה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכן כולם, ולא לנוכח ישראל, והם רק ישמעו בדברי עמך, ועל ידי זה יהיה להם כוח הבחירה לעשות כרצונם. שהקדוש ברוך אומר למשה, בואו נאזן את הבחירה שלהם בצורה כזו, שאני לא אדבר אליהם, אני רק אדבר איתך, והם רק ישמעו מה שאני מדבר איתך, ואז יהיה להם הבחירה מאוזנת, שיהיה להם לבחור מתוך בחירה. אז על זה עונה משה, ויגד משה דברי העם אל השם, היינו, שמשה טען לדברי העם אל השם, היינו מה שטענו העם תחילה, שלא יהיה להם בחירה, טענו אתה אל השם, על עצמו, כי תיקנת את ישראל שיהיה להם הבחירה על ידי שלא תדבר רק עמי לבד, אבל את עצמי לא תיקנת, כי מעתה לא יהיה לי כוח הבחירה, מאחר שתדבר עמי. וזה ויגד משה דברי העם אל השם. בגלל זה השינוי הלשון. בהתחלה היה וישב משה דברי העם אל השם. הוא הציג את הטענה של השם יתברך, של עם ישראל השם יתברך, שלא יהיה להם בחירה. אז הקדוש ברוך אומר, בואו נעשה ככה, אני אדבר אליך, לא אליהם. ועל ידי זה שהם ישמעו איך שאני מדבר איתך, אז יהיה נשאר להם כוח הבחירה, כי לא דיברתי אליהם, אצלהם הבחירה חופשית. משה רבינו בא עם טענה, אז מה יהיה איתי? אז איפה יהיה הבחירה שלי? בגלל זה אנחנו רוצים את השוני של וישב או ויגד. וישב הפירוש שהוא העביר את דברי העם ואמר לקדוש ברוך הוא. ויגד משה הפירוש, הוא אמר את זה מעצמו. את אותו טענה שהעם ישראל טען, אז הוא אמר, עכשיו זה חל עליי, אז אני טוען את זה. מה יהיה עם הבחירה שלי? רציתי לשאול את הנוכחים אם עד כאן ברור, או שיש איזו שאלה. לא יודע, אבל קצת עם העניין של וישב, נו? יותר נכון, כשהשם דיבר אל משה והעם שומעים ברקע, למה זה בדיוק נתן את כוח הבחירה? כי אם הם לא היו שומעים הם גם יכולו להגיד בשמיים. כשהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, תעשה ככה, הוא אומר לו, הוא נותן לו כוח רק לעשות ככה ולא משהו אחר. אבל פה השם יתברך לא דיבר איתם, עם עם ישראל. כביכול הוא נתן את התורה למשה. הוא אומר לו, אני אומר לך, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תישא את שם השם וכולו. אז בגלל זה, הקדוש ברוך הוא מתמקד רק עם משה. אומר למשה, הוא לא אומר לעם ישראל את כל הדיבורים האלה, הם רק שומעים. אז בגלל זה הם נשארים באותו בחירה. הם רק במעמד הר סיני, אבל מקבל את התורה, מקבל משה רבינו. ואנחנו רואים בהרבה ספרים שכתוב, כל הנושא, בכמה אופנים, בפעם אחת כתוב ככה, שכל העניין של הפלפול ניתן רק למשה רבינו. ומשה רבינו מטוב ליבו, מטובת עין שלו, מסר את זה לעם ישראל. אז רואים בכמה סיטואציות, ופה רבינו אומר עוד יותר, שעצם התורה ניתנה למשה רבינו עצמו. ומשה בכוחו להעביר את זה לעם ישראל. וזה הסיבה שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, זכרו תורת משה עבדי.
שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה למשה. ומשה, מתוך רוב פרגון שלו, מתוך עין הטובה שלו, מתוך רצון שיהיה לעם ישראל טוב בעולם הזה ולחיי נצח, הוא שיתף אותם במעמד קבלת התורה. אז זה עכשיו ברור איך לעם ישראל נשאר בחירה, אבל למשה רבינו עדיין לא נשאר בחירה. אז פה היא הטענה. ערב טוב לאלון. כן, אז אנחנו עכשיו נמשיך בשביל לתרץ את הנושא של איך באה הבחירה למשה רבינו. איך הקדוש ברוך הוא נתן את התורה למשה רבינו ובכל זאת נשאר לה בחירה. אני מקווה שברור רק פה. אז אנחנו נמשיך. השיבו השם. כתוב ככה הפסוק השלישי. ויאמר השם, הפסוק הרביעי, ויאמר השם אל משה, לך אל העם וקידשתם היום ומחר. הוא אומר לך, אתה רוצה בחירה? בוא ניתן לך בחירה. בסדר ההשתלשלות של קבלת התורה, בשביל שעם ישראל יהיה מסוגל לקבל את התורה. לך אל העם וקידשתם היום ומחר. ככה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, הולך אל העם, ומה עושה משה רבינו? מעביר לעם 3 ימים. הקדוש ברוך הוא אומר לו היום ומחר, משה רבינו, בפועל מה אנחנו רואים? שהוא אמר לעם ישראל על 3 ימים. בגלל זה אנחנו קוראים לזה 3 ימי הגבלה לפני קבלת התורה, לפני מתן תורה. אז יש לנו 3 ימים שהעם ישראל מאוד מתכונן בכל מיני התכוננויות לקבל רואים את זה בכל מיני חוגים, מה שעושים ב3 ימי הגבלה. יש כאלו שלא מוצאים סתם דיבור בטל. זה ימים של שמחה בעצם, לא שייך לצום בימים האלו. אבל מתעלים דווקא על ידי הכנה לקבלת התורה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה בצורה כזו, הוא נותן לו כחלק מהתורה, הוא אומר לו, לך תקדש את העם היום ומחר. משה רבינו מתוך הלימוד של התורה הבין, כמו שהגמרא דורשת, שהיום ומחר פירוש שיום כמו 2 ימים. הכוונה היא שמשה רבינו הבין שהוא צריך להוסיף עוד יום. ואז זה מה שהגמרא אומרת בשבת, יש כמה דפים שהגמרא מעריכה על כל הסדר שם בקבלת התורה, אז כתוב שם שמשה הוסיף יום אחד מדעתו. ושמה היה צריך לעשות את זה? עם ישראל כל כך מתוח, רוצה לקבל את התורה. מסביר רבינו, נראה בתוך הספר. ויאמר השם אל משה, לך אל העם וקידשתם היום ומחר, ולא ציווה לו השם יתברך רק 2 ימים. ומשה הוסיף יום אחד מדעתו, ככה הגמרא אומרת. ובזה הוא כיוון לדעת הקדוש ברוך הוא, כי כן הייתה דעתו יתברך. כמו שבאמת לא ניתנה התורה עד 3 ימים, והקדוש ברוך הוא בפועל לא אמר לו את זה. מסביר רבינו, ובזה היה תלוי בחירת משה לקבל את התורה או שלא לקבל. כי לא היה אפשר לקבל את התורה רק אחר 3 ימים כמו שהיה באמת. ואם לא היה מוסיף יום אחד, לא היה מקבל את התורה. ובפועל אנחנו רואים, והשם יתברך אומר לו רק 2 ימים. אבל הוא הבין מדעתו ובחר לו לקבל את התורה, והוסיף יום אחד. שעל ידי זה היה קבלת התורה. על זה אומר רבינו, ובזה תלוי עיקר הבחירה של משה, במה שהוסיף יום אחד מדעתו. אם נפרש את הדברים בצורה מעשית, זה הולך ככה. לנו, כשאנחנו יודעים שהתורה אומרת לנו,
אז יש דברים שאנחנו לא כל כך רגילים בזה, ועדיין קיים אצלנו בחירה. דוגמה, אחד שהוא מתרגל באופן בלתי פוסק, להניח תפילין יום יום. וזה כמעט שאין לו בחירה. מי שרגיל לזה, טבוע בדמו, אין לו בחירה בזה. זה אוטומטית הולך. מה פירוש? לא יעלה לו על הדעת לרגע לא להניח תפילין, כי אין שום סיבה, זה פשוט שצריך להניח תפילין כל יום. אבל יש דברים יותר עדינים, שאנחנו לא רגילים כל כך בזה, שם אנחנו רוצים כבר קצת קושי. לעשות את זה, ואם לעשות את זה בהידור, כמה הידורים, כמה צריך להתאמץ, אז אנחנו רואים במה שפשוט אצלנו, אין לנו בחירה, הוצאנו כבר מגדר הבחירה. כל הבחירה היא בדברים שאנחנו לא רגילים עדיין בזה. אצל משה רבינו, דבר שברור לו, מה שכן צריך לעשות, אין לו, מה הפירוש? התורה כולה, אין לו קטע של בחירה, כי זה פשוט אצלו ככה. מחוץ מזה שהקדוש ברוך הוא דיבר אליו את התורה, תכף נסביר את הקטע הזה גם כן. אבל זה מה שמשה גרם לכך, שהוא עלה על איזשהו כוונת השם יתברך, שהקדוש ברוך הוא לא אמר לו את זה בפירוש, שצריך להוסיף עוד יום, אלא הוא עשה איזשהו לימוד, כמו שהגמרא אומרת שם בשבת, שיום שהוא כנגד 2 ימים, שצריך להוסיף עוד יום שלישי, ודווקא אנחנו רואים שבפועל התורה באמת ניתנה ליום שלישי, אחרי 3 ימים, אז מזה אנחנו רואים שמשה היה, הפעולה של משה היה פעולת בחירה כזו, שהיה תלוי חלילה אם לא היה מכוון נכון לרצון של השם יתברך, עם ישראל עד היום היה מחכה לתורה. וטוב שמשה רבינו ברוב חריפותו, ברוב רצונו לקיים את רצון השם, ברוב רצונו לקבל את התורה ולהעביר את זה לעם ישראל, אז הוא זכה שהוא כיוון לדעת השם יתברך, ודווקא על ידי זה עם ישראל היה מספיק בשל ומוכן לקבל את התורה. אז זה מה שרבינו מסביר לגבי משה רבינו. את הדברים הפשוטים, עכשיו, אם משה רבינו לא היה מוסיף את היום אחד, אז במילא לא היה, אז הוא גם לא היה לתורה. הקדוש ברוך הוא לא היה מדבר איתו גם כן. אז אנחנו רואים שכל התורה כולה היא באה לנו על ידי כוח בחירה של משה רבינו. והכוח הבחירה הזה של משה רבינו, אנחנו רואים שהיא עובדת, הוא לא בטל לבחירה. משה רבינו גם כן נברא בעולם הזה שהוא חייב לעבוד את השם מתוך בחירה, והנה הוא עשה את זה יפה מאוד בשבילו ובשבילנו. וזה אנחנו צריכים להבין מה זה נקרא גודל כוח הצדיק. פעולה אצל צדיק, אנחנו יכולים לפעמים להתמודד עם מצוות עשה דאורייתא, זה שאלה אם נקבל שכר או נקבל עונש או יותר שכר, איכשהו בעולם הבא, כי שכר, הגמרא אומרת שכר מצווה בהאי עלמא לקה, בעולם הזה אין את השכר מצווה. יש איזשהו דיבידנד, איך שאומרים, פירות שאפשר לקבל בעולם הזה, אבל עצם שכר מצווה בעולם הזה לא שייך. אז אנחנו, כל הבחירה שלנו, כמה שכר נקבל לעולם הבא, נקבל קצת או יותר, וזה דבר טוב, בטח. צריכים לדעת ככה, כל מה שנקבל בעולם הבא זה יהיה נצחי. נצחי, הפירוש נצחי. לפרש העניין של נצחי אנחנו לא יכולים, בגלל שהמוח שלנו מוגבל, והוא לא תופס מה זה נצחי. אבל יש איזה אמרה מהבעל שם טוב, לתת דוגמה מה זה נצחי. אז הוא אומר ככה, אם נמלא את הבית של אלי בחיטה, ככה, גרעיני חיטה, ויבוא פעם ב1,000,000 שנה איזו יונה, ותוציא חיטה אחת. כמה מיליונים של שנים צריכים בשביל לגמור את זה? הרבה מאוד, לא בניסה, אבל הרבה מאוד. אבל בסופו של דבר, ייתכן שהיא תיגמר. נצחי זה הרבה מעבר לזה, שעוד פעם, המוח שלנו מוגבל, ואנחנו לא יכולים לקלוט מה זה נצחי. אבל צריכים לדעת, נצחי זה נצחי. ועל כל מצווה ומצווה אנחנו נעשה, נקבל שכר נצחי.
אם נעשה את המצווה באיכות עוד יותר, נקבל שכר נצחי שיהיה הרבה מעבר לשכר הנצחי הנמוך. וזה מה שחז"ל אומרים, שכל אחד ואחד נכווה מחופתו של החבר שלו. מה פירוש נכווה? הוא מתבייש. שהוא רואה שהחבר שלו יתאמץ באותה מצווה, והשכר שלו היא אחרת לגמרי, והוא גם כן עשה אותו מצווה, ויש לו כזה גם מצווה, גם שהיא גם נצחית, השכר שלו, אבל היא ברמה הרבה יותר נמוכה. וזה צריכים לדעת, כל הסיפור הזה של השכר, שנוכל לעבוד את השם מתוך אמונה, לקבל שכר, זה רק עד הרגע הזה שמשיח יבוא. ברגע שמשיח יבוא, נקבל כזה אור, שאז כבר לא נעבוד את השם מתוך אמונה, אז נעבוד את השם מתוך הבנה. זה יהיה דבר פשוט שצריך לעבוד את השם. מה פירוש שיהיה דבר פשוט? זה כבר יהיה השכר שלנו, זה יהיה התענוג שלנו לעבוד את השם. אז ייתכן שיהיה מצב כזה שמשיח יבוא, ואמרו, חבל שלא יתעכב עוד 5 דקות, הייתי מספיק עוד איזה משהו. הייתי באמצע בדיוק, והוא הגיע. והייתי יכול לקבל מי יודע איזה של שכר. על כל פנים, אנחנו תמיד הרי מבקשים, רוצים, איך אומרים, אוטוטוט שיבוא משיח כבר, כי באמת הסבל הוא בלתי נסבל כבר של עם ישראל, בתוך עומק ואורך הגלות הנורא הזה שאנחנו שקועים בזה. אבל אף על פי כן, אנחנו צריכים להתבונן שכל רגע ורגע שעוד משיח לא נמצא, ואנחנו עובדים את השם מתוך אמונה ומתוך בחירה, זה נראה אחר כך, זה צריך להיות, איך אומרים, השמחה שלנו, שאנחנו עובדים את השם מתוך שמחה עכשיו. יש פסוק במשלי, לא במשלי, בקהלת, סליחה, שלמה המלך אומר, איך אומרים, כאילו שהוא מזרז את הבן אדם, תופח לו על השכם, תזדרז, תספיק מה שאתה צריך להספיק, בטרם יבואו הימים שתאמר אין לי בהם חפץ. אז הגמרא מסבירה על הפסוק הזה, שזה מדובר על ימות המשיח. כשיהיה ימות המשיח כבר לא יהיה לנו חפץ בזה. מה פירוש? אנחנו כבר לא נקבל שכר על זה שנעבוד את השם אחרי שמשיח יבוא. אז כבר יהיה השכר עצמו, שאנחנו נראה מה זה גדולת השם יתברך, שיהיה לנו כיף על כל דבר ודבר שאנחנו יכולים לעשות נחת רוח לשם יתברך. כמו שאנחנו רואים על איזשהו עבד מסור, שזה הנחת שלו, שהוא רואה שהוא עושה נחת רוח לאדון שלו. וכך אנחנו נהיה במצב כזה שנראה עד כמה הקדוש ברוך הוא משתעשע איתנו, אז זה יהיה הכיף שלנו. זה נקרא הקיבול שכר כבר. כל עבודת השם צריכה להיות מי יודע אם עוד רגע אנחנו שומעים את השופר של משיח, בואו נזדרז לעשות עוד איזושהי מצווה של צדקה, של תפילה, של לימוד, של כיבוד הורים, כיבוד הזולת, וכן הלאה והלאה, ועוד להשקיע איזושהי מחשבה טובה, ולהינצל ממחשבה לא רצויה. וכך צריך להיות עבודת השם שלנו. במילא אנחנו צריכים לדעת ככה, שאנחנו רואים מחסד השם, מזה שהוא נתן לנו את התורה, נתן לנו את כל המתן היפה הזה. ודרך אגב, הבעל שם טוב אומר על פסוק, תורת השם תמימה משיבת נפש, אז הוא אומר, מה פירוש תורת השם תמימה? שמשה רבינו, הרי כתוב עוד עד היום, שהוא לומד את התורה ומשיג השגות נפלאות, השגות מאוד מאוד נעלות ועליונות שאין לנו מושג בהן. אנחנו רואים ברבות הימים כמה ספרים התווספו לנו מכל מיני פוסקים, מכל מיני מפרשים, מכל מיני דרשנים, מכל מיני, בתורת הקבלה, כמה ספרים התווספו מאז קבלת התורה. ועדיין אומר הבעל שם טוב, תורת השם תמימה. היא עדיין לא נגעו בתורה הקדושה. היא עדיין תמימה. כל מה שהיה לנו לדרוש עד היום, עוד לא נגעו בעצם התורה.
מתי תתגלה? על זה כתוב. בזוהר הקדוש זה מכונה בשם אורייתא דעתיקא סתימה. תורה כזו גבוהה ועליונה שהיא סתום ונעלמת עד לעתיד לבוא, שאז יתגלה גודל כוח התורה, גודל יופי של התורה, גודל ההבנה של התורה. הרי עד היום בעידן המחשבים עושים כל מיני מחקרים ורואים מה לא כלול בתורה. וזה עדיין, איך אומרים, עוד לא נגעו בתורה. זה מה שהבר שם טוב אומר. זה צריכים לדעת. והקדוש ברוך הוא נתן לעם הנבחר תורה כזו. מי כמונו? דעו לכם, לא לחינם. אומות העולם מקנאים בעם ישראל. הם יודעים שיש להם על מה לקנא לעם ישראל. אין חוכמה כחוכמת התורה. השם יהיה בעזרנו שנזכה תמיד לשמוח בתורה. לשמוח בתורה, שמחת תורה דרך אגב, הייתי השבוע באיזה חנוכת ספר תורה, הכנסת ספר תורה שהיה מאוד שמח, באמת ממשפחת איפרגן. דוד איפרגן, השבוע הכניס עם המשפחה שלו בלוד, ביום ראשון בערב, את ספר תורה של המשפחה. זה היה, הם עשו את זה לנשמת האבא, אחר כך האמא לפני 30 יום נפטרה, אז גם עשו את זה כבר על שם האמא. היה שמחה, מה אני אגיד, עד בלי די. הארי הקדוש מסביר מה זה שמחת התורה. בדרך כלל אנחנו יודעים שאנחנו שמחים עם התורה. הארי הקדוש אומר עוד משמעות. שמחת התורה פירוש שהתורה שמחה בנו. עד כמה שאנחנו שמחים בתורה, התורה משתעשעת איתנו גם כן. זו נקודה מאוד חשובה להבין איזה אוצר נחמד יש לנו. שברגע שזוכים לשבת בהולה של תורה, עוד רבע שעה, עוד חצי, עוד 5 דקות, עוד 2 דקות אפילו, זה רווח בל ישוער. וברבות הימים הקדוש ברוך הוא נותן לטום את הבן אדם כמה טוב באמת התורה. ולזה צריך להיות השאיפה שלנו. ולתת תודה לשם יתברך. אנחנו קוראים בפרשה בשבוע הזה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, קיבלנו את התורה. מי כמונו? השם יהיה בעזרנו. אין ספק שאם אנחנו נשמור את התורה, התורה תשמור עלינו בכמה וכמה מכל מיני דברים שצריכים להישמר. והשם יחיש לנו בקרוב את הגאולה השלמה, שיהיה לנו את ההבנה הנכונה לעבוד את השם יתברך. עד שמשיח יבוא עם האמונה השלמה. וחזק חזק ונתחזק. עד כאן השיעור, אם יש שאלות בבקשה.